ברוכים הבאים לאסק, היום נמצאת איתי מנהל צוות מוצר בפייבר, עדי מרגוליס, או כמו שהיינו קוראים לו בתיכון, ברוזה. עדי, מה העניינים? מה נשמע? בסדר גמור, איזה כיף להריח אותך. תודה שאתם שהבאתם אותי. בכיף. אז לפני שספרי לנו על פייבר, אולי תספרי לנו קצת עלייך, על עצמך, איך הגעת לתפקיד? המסלול שלי התחיל איפשהו בצבא, הייתי ביחידה טכנולוגית של חיל המודיעין, עשיתי שם איזשהו תפקיד מסוים, ומה שהוביל אותי בעצם לתואר, כי שאלתי מה עושים עם זה באזרחות, ואמרו לי, זה בעצם להיות מהנדס תעשייה וניהול. וזה בעצם הביא אותי ללמוד הנדסת תעשייה וניהול בטכניון, וככה נתן לי איזשהו מסלול ראשוני, ואז ככה מאוד מהר רציתי קצת להיכנס לעניינים, וכבר בשנה האחרונה של התואר בעצם נכנסתי למשרת סטודנט ראשונה, הייתי ב-888 בהרצליה, ונשארתי שם, הייתי שם, עשיתי כמה תפקידים, ובסופו של דבר הייתי שם 3 שנים גם מנהלת מוצר, בנוסף לכל, ואז התגלגלתי, ורציתי להתפתח עוד בתחום הזה של ניהול מוצר, והגעתי לפייבר, היום אני שם 4 שנים, והיום אני גם ממש מנהלת שם אחד הצוותים של המוצר. אז יופי. מה התפקיד הראשון שלך היה בפייבר? ניהול מוצר, אבל מוצר, יש לנו כמה מוצרים, זה מחולק אצלנו בצורה מסוימת, והגעתי לשם כמנהלת מוצר, ולאט לאט ככה התפתחתי וגדלתי יחד עם החברה. למי שלא מכיר מה זה פייבר, אולי באיזה משפט, תספרי. אז פייבר זה בעצם מרקט פלייס של שירותים דיגיטליים, כל שירות דיגיטלי שאתם מעוניינים, בין אם זה תרגומים או תסריטאות, וידאו, מוזיקה, עיצובים של לוגו למשל, אפשר לרכוש את זה בפייבר, זה חוויית מרקט פלייס כמו שקונים נעליים באמזון, one click, וזה פייבר, ואנחנו נמצאים ויש לנו פעילות ב-190 מדינות בכל העולם, מוכרים וקונים באמת פזורים all over the place. פייבר התחילה בתור חברה שמוכרת הכל ב-$5. נכון, מכאן השם. זהו, והתפתחתם משם, היום אתם גם מוכרים מוצרי פרימיום. נכון. לספר קצת איך המעבר הזה קרה? בעצם הגישה של פייבר בהתחלה זה לנסות היה להוריד את כל הפריקשן שיש בנגושיאשן כזה ואחר, מסע ומתן, שיש בין פרילנס למישהו מחפש, הם מתחילים, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, ואז מתחילים לוויכוחים. הוא לא, אנחנו מוציאים את זה מהמשוואה, יש מחיר אחיד, וכל פרילנס ידע לפרק לעצמו את מה הוא מוכן לתת בשביל $5. עם הזמן הבנו שהמודל הזה הוא צריך מעבר לזה, ובעצם אפשרנו עוד להוסיף אקסטרות, אם אתה רוצה גם לקבל את הקובץ מקור של אותו לוגו שהצבת, אם אתה רוצה לעשות איזושהי טרנספורמציה אחרת, אז הוסיפו אקסטרות, ובאמת זה הפך להיות כבר לא $5. בשלב מסוים גם הבנו שאם אנחנו רוצים למשוך גם פרילנסרים באיכויות מסוימות, העבודה שלהם כבר לא ניתנת לפירוק ל-$5, ובעצם ניתן כבר היום למכור במחירים הרבה יותר גבוהים. ועם ההשקה בשנה שעברה של מה שאנחנו קוראים Fiverr Pro, שזה באמת, זה רמה אחרת כבר של פרילנסר, שאנחנו עושים להם ממש hand vetting לעבודה שלהם, בצורה מאוד מדוקדקת, וזה פרילנסרים ברמה ובאיכות הרבה יותר גבוה, וגם מבחינת המחירים שהם מבקשים. אז זה באמת הייתה התפתחות של הבנה של השוק, ומה צריך, ומצד שני, מה הסופליי שאנחנו רוצים לתת, ולאן אנחנו עוד רוצים להגיע. מעניין מאוד. אני מנסה להבין רגע, מה לדעתך ההבדל המהותי בין Fiverr ל-Upwork או 99design, פלטפורמות כאלה? הוא מאוד פשוט, האמת. Fiverr מגדירה והמציאה בעצם את המונח, מה שאנחנו קוראים לו SAP, Service as a Product, וזה בעצם, אם באפורק מישהו רוצה איזשהו מוצר, הוא צריך לרשום מה הוא רוצה, ואז יש חבורה של פרילנסרים שמתחרים בעצם לקבל, לתת לו הצעות, וזה מין מכירה פומבית שכזו, אז בפייבר זה לא ככה. זה כאב ראש לצד המזמין. זה כאב ראש לצד המזמין, זה כאב ראש לצד שמוכר, הוא צריך לרדוף אחרי לקוחות.
תחשוב כאן, פרילנסר מגיע, פותח את החנות שלו, אומר מה אני מוכר, ולקוחות באים אליו, אין את כל ההתעסקות הזאת שקורית לפני כן, וזה משהו ייחודי שרק לפייבר, רק פייבר היא בעצם מרקטפלייס של מוצרים דיגיטליים, כל שמות האחרים שיש עוד הרבה כאלה, הם עובדים בפורמטים אחרים של באמת תקשורת ומסע ומתן כזה או אחר ותחרות כזו או אחרת, וזה מפשט מאוד את כל התהליך של הרכישה. מדהים. אז יש לנו כמה שאלות של סטודנטים מהמסלול לשיווק ופרסום מעט במכלל המנהל. יש לנו כאן שאלה של ברק ששואל, איך זה להיות מנהלת מוצר של פלטפורמה שעוסקת בככה בתחומים, ומה ההבטחה שלכם לצרכן הסופי? אני חושבת שזה קודם כל מאוד מאוד מעניין, בתור מישהי שגם עשתה כמה וכמה תפקידים של מוצר והתמחתה בצד כזה של המוצר או בצד אחר, זה קודם כל נורא מעניין, כי יש לך הרבה אספקטים, זה two-sided marketplace, זה יש לך את מי שקונה ויש לך את מי שמוכר, וצריך להסתכל על זה מהנקודת מבט הזו ומהנקודת מבט הזו, וגם כל התקשורת שביניהם, ואני חושבת שגם אני מאוד מאמינה במה שפייבר מנסה לעשות ומה שהיא מביאה לעולם. זאת אומרת, אם אני צריכה לחשוב מה ההבטחה שלה, זאת אומרת, זה תחשוב איזה דבר מדהים זה שאתה יכול ללכת ולרכוש איזשהו איור מאוד ייחודי לסגנון סיני למשל, ממישהו שיושב בסין והוא מרוויח ואתה מבסוט והכל טוב. זה באמת עולם מדהים, אני חושב שאנשים לא קולטים כמה זה מיוחד שבאמת אתה יכול עכשיו להתקשר עם פרילנס בסין ולרכוש את הדבר הזה או מכל העולם, וזה בקליק אווי. אני איירתי ספר ילדים עם איירת שיושבת בהונג קונג, זה דבר מדהים, ואני חושבת שזה כל הטוב, שיש הרבה דברים פחות טובים באינטרנט היום, וזה כל הטוב שאפשר לקחת מהאינטרנט מבחינתי, להנגיש את זה ולאפשר לאנשים לעשות את מה שהם באמת אוהבים, בלי המגבלות האלה שיש, היו בעבר, בעידן הישן יותר, אז אני חושבת שזה משהו שאני מאוד מאוד מאמינה בו, ואני מאוד מעריכה את זה היום בפייבר. מה הוואן ליינר של פייבר? מה בעצם הפוזישנינג שלה היום? לאפשר לך כאינדיבידואל לעשות את מה שאתה אוהב, כיזם, כבעל עסק, ולתת לך את כל האפשרויות האלה לצמוח. זה ממש מזקק את זה. כן. איזה יופי. איך מגייסים ומפקחים על הסוחרים, ויוצרים סבירות רצון גבוהה בקרב הצרכנים? אז בגדול, כמו שאמרתי לך, בפייבר פרו זה ממש תהליך שהוא hand-vetted, שיש לנו צוות שיושב וממש עובר אחד לאחד, כי זה באמת פרילנסרים ברמה מאוד מאוד איכותית ובמחירים, ואנחנו רוצים לפקח לוודא. מה שהולך היום, מישהו שהוא סוחר, סלר, רוצה לבוא ולמכור, הוא פותח את השירות שלו, מה שאנחנו קוראים גיג, ועם כל הדרישות שלנו שאנחנו דורשים מאותו גיג, ועושה לו פאבליש, ואז בעצם זה עובר איזשהו תהליך, תהליך מודרציה. יש לנו מערכת שלמה מאחורי הקלעים שבודקת האם יש את כל הצ'קליסט ואת כל הדברים שאנחנו רוצים, ומצד שני, האם יש שם דברים שאנחנו לא מוכנים ולא מסכימים, וזה שוב, זה הכל מערכת אוטומטית, אבל גם יש כאן יד אדם שאם צריכים במקרים מסוימים עוברים ומסתכלים, אז יש צוות שיושב על זה, גם מערכת אוטומטית וגם צוות שמוקדש לזה. פייבר פרו זה הכל hand-vetted, הכל יש לנו, אנחנו עוברים על כל אחד מהחנויות שנפתחות שם, הגיגים שנפתחים שם, שוב, זה מדובר במחירים מאוד מאוד גבוהים, ואנחנו רוצים להבטיח את הרמה ואת האיכות שזה באמת פרו. איך מתמודדים זה היום באספקט השיווקי מיתוגי? שפייבר התחילה בתור חברה של $5 שעושה סרטוני מזל טוב כאלה בהודו, והיום שאתה יכול לעשות באמת עיצוב באלפי דולרים כאילו דרך פרו. אני חושבת ששוב, זה ההבנה הזאת שמה הצורך של השוק ומה אנחנו צריכים ולמי אנחנו מכוונים. אנחנו מכוונים ל-SMBs, ומה ה-SMBs צריכים ולאן אנחנו שואפים. שוב, יש הרבה מאוד צדדים פחות טובים בעולם של האינטרנט, שאנשים רוצים לקחת את זה לכל מיני כיוונים, אבל זה לא מי שאנחנו מכוונים, יש לנו אוכלוסיית יד מאוד מאוד ברורה, ומה השירותים שאותו בן אדם צריך? האם בן אדם צריך לוגו חדש, האם הוא צריך לבנות את האתר שלו, האם הוא רוצה לעשות איזשהו וידאו פרומושן כזה או אחר, זאת אומרת, וההבנה הזאת שיש שירותים שפשוט לא ניתן לספק באותו סכום של $5, ואנחנו רוצים, יש עולם שלם של שירותים,
אל תשכח, זאת אומרת, אני לא יודעת, אבל 97% מעולם הפרילנס נמצא עדיין באופליין. תחשוב מה זה. כן. הוא עדיין באופליין. ובעצם זאת המטרה שלנו, להנגיש את זה בצורה הרבה יותר טובה לכמה שיותר אנשים. ומתוך ההבנה הזאת, אנחנו רוצים להנגיש את זה, אז גם במחירים אנחנו צריכים לעשות את זה. אני חושבת שזו הגדולה של פייבר, לדעת ללכת ולעשות את אותם צעדים שהם אולי יותר ריסקיים, אבל להבין שזה מה שהשוק כן. צריך. אני חושב שפייבר עשתה צעדים מאוד חכמים, בשביל להישאר רלוונטית והתאים את עצמה לשוק, ובאמת היום הפתרון הוא שאתה, כמו שקראת לזה, SAP, כן. Services as a Product, הוא מאוד חכם, כי באמת אפשר לרכוש שם פרילנסרים מכל העולם, אבל התהליך עצמו היה מאוד מתיש, כמו לראיין, לאסוף קורות חיים, ופה אתה מקבל קטלוג של סרוויס פרוביידר, ואז כן. אתה בוחר אותם, אתה יכול למצוא אנשים שהם ברמה מאוד גבוהה, זה באמת פרייסלס. יש לנו פה עוד שאלה של ניסן ונטורה, שהוא שואל, איזה טיפה היית נותנת לעדי בתחילת דרכה? שאלה יפה, ניסן. אני חושבת שהטיפ, ואני חושבת שמה שעזר לי בסופו של דבר, לזהות הזדמנויות, לא לנוח על זרי הדפנה כזה, זאת אומרת, להבין ש... הזמן הוא קריטי, וכל משהו שאתה יכול כאילו to make the most of it, גם בתור סטודנט, וגם בתור תפקיד זמני, רגע, עכשיו תפקיד זמני, איך אני יכול לעשות מעבר לזה? כל פעם לחשוב קדימה, איך אתה רואה את עצמך עוד שנתיים, עוד שלוש, כל פעם שיהיה בנקודת זמן שאתה נמצא בו, ואז אתה יכול להגיד, טוב, אני יכול לעשות reverse engineering, רגע, אני רוצה להיות שם, מה אני צריך לעשות כדי להגיע לשם? וזה משהו ש... זאת אומרת, זה משהו שאני עשיתי, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, אני לא יודעת אם זה טיפ לתחילת דרכי, כי זה טיפ שהשתמשתי בו, אבל זה, זה איך שאני רואה, זאת אומרת, להיות תמיד מפוקס לאן אתה רוצה להיות קדימה, וגם אם אתה לא רואה 5 צעדים, מספיק שתראה 2, ותדע איך להגיע לשניים האלה. כן, משחק בין עכשיו לאחר כך. כן, לגמרי. עדי ודנה שואלות, מנהל מוצר זה תפקיד שכולל בתוכו תחומי אחריות שונים, בהתאם לחברה עצמה או למוצר שמשווקים. האם את חושבת שמנהל מוצר בחברות הייטק או סטארט-אפ חייב בהכרח ידע בפיתוח, תכנות QA או ידע טכנולוגי אחר? אני חושבת שהיופי באמת בניהול מוצר שאפשר להגיע לזה באמת מהרבה מאוד רקעים שונים. אני יכולה להגיד לך שכמה מאנשי המוצר הכי טובים שאני מכירה הם בכלל מעצבים תעשייתיים. עכשיו באו עם הרקע שלהם בעולם שהוא יותר עיצובי והשתמשו בזה. זאת אומרת, והקטע החשוב זה לדעת מה היתרון היחסי שלך מהרקע שאתה מגיע, ולדעת להשתמש בזה. אז יש מקומות שהעיצוב הוא מאוד מאוד קריטי, כי המוצר הוא מאוד מאוד ויזואלי, ואתה מתעסק הרבה ב-UX וזה מאוד קריטי. יש מקומות שהוא פחות רלוונטי, מוצרים שהם נטו טכנולוגיים, ומה שאתה צריך זה הרקע הטכנולוגי, והוא כן. יותר רלוונטי. אז צריך להבין איפה היתרון יחסי, ואפשר וניתן לעשות את הצעדים לעולם המוצר באמת מהרבה מאוד כיוונים. זהו, סטיב ג'ובס אז נתן בנאום שלו, נתן איזה דוגמה דווקא שהוא למד קליגרפיה, שזה בכלל עיצוב של פונטים, וזה זר לו להשפיע על איך המק ייראה ו... הפונטים שבו יהיו, אז אני חושב שדווקא אסכולות נוספות שאנשים לומדים דווקא נותנים ערך מוסף שאנשים שבאים מאותו שבלונה ושטנץ לא נותן, וזה נותן בשועדת ואלו זה מרענן, אני חושבת שבכלל פייבר היא מאוד כאילו מעודדת דייברסיטי, וזה נכון, כי בסופו של דבר כל בן אדם הוא שונה, ותביא כמה אנשים שהם שונים, ייתן לך יותר מגוון, וזה גם היופי בכלל כמרקט פלייס, שמכל העולם אתה יכול להשיג מזה קצת משהו וזה קצת משהו, אז אני חושבת שזה משתקף בכל דבר שאנחנו עושים, אם זה בתוך העובדים שיש בפייבר, ואם זה בעצם המוצר של פייבר. איך את היום מתקשרת עם הסניפים שלכם בעולם? יש איזושהי עבודה משותפת? אנחנו משתמשים, אנחנו דוגלים בסלק. תקשרת, יש לי עבודה עם המשרד בניו יורק, עם המשרד בסן פרנסיסקו, אז עם המשרד בפלורידה, זאת אומרת, זה נורא משתנה, אבל... מן הסתם זה לא אותו דבר כמו לשבת עם בן אדם באותו חדר, ושזה לפעמים נוסעים ועושים את הדברים האלה, אבל בסך הכל אפשר הכל היום לעשות שוב אונליין. כן, גם עובדים שמצאים משרד אחד עד השני מתקשרים בסוף אונליין. כן, כן, זה נכון, זה נכון. עדי, פייבר קנתה עכשיו חברה, נכון. ראיתם את אנדקו, נכון. אולי תספרי על זה קצת.
כמו שאמרתי, היום העולם הפרילנס ברובו עדיין באופליין, וכשאתה כפרילנסר יש לך הרבה מאוד דברים שאתה צריך לדאוג מעבר לצד של העבודה. אז סבבה, פייבר היום דואגת לך לעבודה, נותנת לך לקוחות, הכל טוב. אבל בעצם רצינו לאפשר להוריד את הכאב ראש שיש לאותם מוכרים אצלנו בפלטפורמה של התעסקויות במנהלות אחרות של לתת, כן, לתת דוחות כאלה, חשבוניות, כל מיני דברים כאלה. אנחנו קוראים לזה מה שנקרא virtual office. ובעצם היו כל מיני אפשרויות, יכולנו להקים משהו in-house, ובסופו של דבר ככה נתקלו במוצר, באו וחיפשו ונתקלו במוצר ברמה מאוד מאוד איכותית, שמתכתב עם הליין שאנחנו רוצים לשדר, והחלטנו שהדרך הכי טובה ככה באמת להמשיך הלאה ולאפשר למוכרים שלנו להתפתח ולתת להם עוד כלים ולהפוך את החיים שלהם יותר קלים כמוכרים ולהסיר דאגות, זה באמת לרכוש את המוצר הזה, שבזמנו עד עכשיו הוא היה מוצר שהיה צריך לשלם עליו, ואנחנו בעצם מאפשרים אותו עכשיו חינם. מדהים. כן. זאת אומרת, אתם נותנים פתרון, אתם דואגים להם לערך המוסף. כן. בשנייה הראשונה שמצטרפים. נכון. מוצר מגניב, אגב, אני נכנסתי לראות, באמת כלי מיוחד. במה הוא שונה במערכות כמו Slack או The Pulse, Monday ואחרים? אני חושבת שהוא פשוט מאגד לתוכו כל מיני דברים. Slack מתעסק יותר בקומוניקציה כזו. The Pulse יש לו הרבה צדדים של Project Management, ו-Ventco הוא מאגד לתוכו הרבה מאוד יכולות, והוא שילוב בעצם בסופו של דבר של כמה מוצרים, שמאפשר פרילנס לבוא למקום אחד ולא להתעסק עם כמה מהם. יש לנו שאלה של ספיר. היא שואלת, הייטק זה תעשייה שברובה מורכבת מגברים. איך הצלחת להשתלב וגם להוביל בתחום? אני יודעת שזה, זאת אומרת, זה ההנחה או זה מה שאומרים. בגדול פייבר, אנחנו עוד לא ב-50-50, אבל אנחנו ממש קרובים ל-50-50 בעובדים. זה 45-55, 47-53 כזה. יש הרבה אנשים בעיה. זהו, זאת אומרת, אני באמת, גם בפייבר, גם חברה הקודמת שעבדתי, זאת אומרת, נשים היו חלק מרכזי, ולא הרגשתי שזה נשלט או מאוד מאוד דומיננטי מהעולם של גברים. אני פחות מרגישה שהעניין המגדרי הוא מהווה כאן מכשול. אני יכולה להגיד שבתור אימא, אני אימא לשני בנים, אז בתור אימא כן יש לזה קשיים מסוימים שנכנס להיריון, נוצאת לחופשת לידה, זה משהו שלא קורה בעולם של גברים. למרות שיש כבר גברים שכבר קצת מתחילים לקחת חופשות לידה, אז זה לא אותו דבר, כי יש פתאום פאוזה שצריך לקחת. אבל חוץ מזה אין שום דבר שאישה לא יכולה לעשות, וראיתי אצלנו כל מיני תפקידים, מבחירים עד לתפקידים התחלתיים, שגם גברים וגם נשים עשו אותם, ובסופו של דבר אני מאמינה שעם האמביציה הנכונה והידע והרצון, אין באמת היום מגבלה לזה. צריך לבחור את המקומות הנכונים. אני נפלה בזכותי גם הזכות להיות במקומות כאלה. אני בטוחה שיש גם מקומות שאולי איזה דברים לא עובדים באותה צורה, או שיש אפילו פערים בשכר, או כל מיני כאלה דברים. אני קוראת ואני שומעת. אצלי, בחוויה האישית שלי, זה לא היה ככה. אז אספר, שלא יספרו לך סיפורים, ציל השוק, תראי שהכל טוב. יש לנו שתי שאלות מעמותת יוזמות עתיד, אחת של קונדיטורות מהבית, שעושה עוגות, שיום הולדת, וגם מעצבת גרפית. כן. איך הן היום יכולות להשתמש בפייבר או בכל כלי דומה, ולשווק את עצמם ולהפוך את העסק שלהם למשהו גדול יותר? כן. אני חושבת שכאילו בעולם הישן זה היה רק פה לאוזן ופליירים או דברים כאלה, ובאמת היום שהכל הוא בדיגיטל, אז צריך לנסות להשתמש בזה כמה שיותר וליצור איזושהי נוכחות דיגיטלית כזו. אז וזה היום זה אפשרי בכל הדרכים, זאת אומרת גם אם זה פייסבוק וגוגל אדוורדס מאפשרים לך לבוא ולעשות שיווק ממומן, וזה משהו שאני חושבת שיכול מאוד מאוד לעזור לעסקים בתחילת דרכם, כי בסופו של דבר אנשים מחפשים
והם רואים הודעה כזו ואחרת והם הולכים. ומי שלא יודע, תן את הידע הטכנולוגי. ומצד שני, יש וזה דבר אחד שממש ללכת לעשות, אבל באמת בפייבר, זאת אומרת, גם אם מי שיודעת ליצור הודעה, מודעה בפייסבוק, היא צריכה את הקריאיטיב הנכון, היא צריכה אולי היא צריכה את הקופי, לא יודעת איך להתנסח. כל הדברים האלה קיימים היום בפייבר, באמת, יש לנו מעל 100 סאב קטגוריות. תחשוב כמה דברים אפשר ליצור שם. אפשר ליצור שם וידאוים מגניבים של אנימציות, אפשר באמת, כמו שאמרתי, טקסטים שונים, באמת, זה עולם שלם. ואפשר לקחת, אם זה לעצב לוגו, אם זה לבנות אתר, למישהי שאין לה אתר, יכולה לבוא לפייבר ולבנות את האתר. הכל ניתן לעשות, וגם קידום ממומן, יש מישהו שיבוא ויעזור לך לעשות קידום ממומן בגוגל או בפייסבוק. כל השירותים האלה קיימים, ואני חושבת שככל שבונים את הנוכחות יותר מהר, בסופו של דבר, אנשים הולכים לגוגל, אנשים הולכים לפייסבוק, מחפשים את הדברים האלה, ואם אותו עסק יהיה שם, אז זה יאפשר לו. ועם הזמן, אם הם ירצו גם ממש לפתוח חנות אינטרנטית, ושיזמינו את ההוגות שלה ממש מהאינטרנט ולא בטלפון, אז זה יהיה אפשרי. היא יכולה לבנות חנות אינטרנטית בפייבר. זאת אומרת, זה הדברים היפים. ברגע שאתה יוצר את הנוכחות, באמת השמיים עם הגבול באינטרנט בקטע הזה. מה הדבר שאת הכי גאה בו בעבודה בפייבר? כאילו הדבר שאני הכי גאה בפייבר זה בעצם באמת, באמת במוצר. זאת אומרת, הדבר, פייבר זה מוצר שהוא מאוד customer centric. אתה מאוד צריך להבין את הלקוחות שלך ולהבין מי הם ומה הם ולמה הם. אני בתקשורת איתם, אני מדברת איתם הרבה ומתכתבת. ולראות כל מיני סיפורים של איך פייבר שינתה להם את החיים. איך פתאום זה אפשר להם, זה הנגיש להם, זה נתן להם פלטפורמה לעשות, להבין מה הם צריכים לעשות ואיך לעשות את זה, או אפשר להם להיות יותר בבית עם הילדים, או יש הרבה מאוד סיפורים שאני עוקבת ואני מכירה, וזה דבר מאוד מאוד מרגש, זה דבר מאוד גדול לעשות משהו שאתה מרגיש שהוא באמת מביא שינוי לאנשים, והוא מביא שינוי לעולם, וזה משהו שאני מאוד, מאוד כיף לי ואני שמחה לעשות היום. איזה יופי. עדי. היה לי כיף. היה לי קר. אנחנו נתראה בפרק הבא. ביי. Not me, dodger punches Ali in his prime. I just see the world a little different. My own state of mind, I just take the life I'm living soon.